שלום לכולם, בעזרת השם אנחנו נתחיל היום סדרה של שיעורים בהלכות ברכות, סדרה שאני לא אומר כמה שיעורים יהיה כי אני לא יודע כמה יהיה. בעזרת השם נתחיל, אבל בעזרת השם כל שיעור יש שיעור בנושא בפני עצמו, נתחיל את העניין ונגמור את העניין שבו נתחיל בעזרת השם יתברך. הנושאים שבהם נעשה כיום זה הקדמה להלכות ברכות, זה מבוא להלכות ברכות, המושג של הזכרת שם שמיים לבטלה, המושג של ברכה שאינה צריכה, מה זה ברכה שאינה צריכה, מתי מותר ברכה שאינה צריכה, והמושג של ספק ברכות להקל. לפני שנתחיל, נקדיש את השיעור כרגיל. לעילוי נשמת אהוד מנחם בן אסתר, חורסן בן צאי, ציון בן אפרים, מרגלית בת שושנה, פורטונה בת רחל, מרים בת פורטונה. ולהבדיל, לרפואת ידידנו יקר, המסרית הלאומי, הרב דורון בן אסתר, ולהצלחת הזוג, הבן של הרב אסף, התארס, במזל טוב, הבן נועם בן רויטל וצופיה בת יפית, בזאת השם שזיווגם יעלה יפה ושימצאו אולם טוב, ושהכל יסתדר ושיסמכו ושהכל ילך טוב ושלהורים יהיה גם כן קל בכיס בעזרת השם יתברך. יוצאים לדרך. הנושא, אמרתי מה הנושאים שבהם נעסוק בשיעור, ועם הנקודה הראשונה, הזכרת שם שמיים לבטלה, זה נושא שהוא לא קשור בהכרח ללכות ברכות, אבל בגלל שבלכות ברכות אנחנו נעסוק באופן כללי על המושג של ברכה לבטלה, אז קודם כל אנחנו נעסוק במושג של הזכרת שם שמיים לבטלה. נצא כמה דקות, נקדיש על המושג של להזכיר שם. אדם רוצה להגיד סתם שם השם. אדם פתאום רוצה להגיד שם השם. מותר להגיד סתם שם השם? אסור. באיזה אופנים כן, באיזה אופנים לא, בוא נצא לדרך. כתוב בתורה, תורת משה רבינו. כתוב בתורה, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא. כן? אז אסור להזכיר שם השם לשווא. יש עוד פסוק בתורה, את השם אלוקיך תירא ואותו תעבוד ובשמו תשבע. הגמרא לומדת, הגמרא מסכת תמורה, דף ד' עמוד א', לומדת משני הפסוקים האלה, שאדם שמזכיר שם שמיים לבטלה, עובר במצוות עשה ובמצוות לא תעשה. אז קודם כל למדנו דבר אחד, אדם שמזכיר שם שמיים סתם, מזכיר את שם השם, אומר אותו סתם, עובר במצוות עשה ובמצוות לא תעשה. בואו נתקדם. זה דרגת איסור חמורה, בינונית, קלה. דוגמה. אדם אומר סתם שם השם. סתם שם השם. סתם. לא בתור הזה, בעזרת השם מותר. כן. לזה מותר. לא, בעזרת השם גם אתה לא אומר את המילה את שם השם, אתה אומר השם, תכף אנחנו נגיע לזה. אוקיי. רק כשאתה אומר את שם השם המפורש. זה מאוד טוב. מצוין, תכף נראה. בסדר, זה, אנחנו עכשיו יודעים מה קורות. אז זה חומרת, זה דרגה חמורה מאוד אחרי או דרגה קלה? איסור חמור או איסור קל? אז קודם כל אומר מרדכי, אם זה אחד מעשרת הדיברות, אז כמובן שזה דבר חמור, אבל זה הכי חמור אולי. איך אני יודע? כתוב בגמרא, במסכת שבועות דף למתת עמוד א', אדם נשבע, היום לא משביעים בבתי הדין, אבל פעם היו משביעים בבתי הדין. אדם מגיע להישבע בבית הדין, אומרים לו חביבי, תקשיב טוב, תתכונן. אז כתוב בגמרא ככה, תנו רבנן, שבועת הדיינים היא אף היא בלשונה, בכל לשון, אומרים לו ככה, אדוני, אתה הולך להישבע עכשיו, תדע שכל העולם כולו נזדעזע בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא בסיני לא תישא השם אלוקיך לשווא. כל העולם כולו הזדעזע כשנאמר לא תישא השם אלוקיך לשווא. שמעתם? וכל עוד, עוד, עוד חומרה, וכל העבירות שבתורה נאמר בהם ונקה. ונקה, בסוף הקדוש ברוך הוא מוכל. וכאן נאמר לא ינקה. וכל העבירות שבתורה נפרעין ממנו, הוא מקבל עונש, וכאן ממנו וממשפחתו. שנאמר, אל תיתן את פיך לחטית בשרך, ואין בשרו לקרובה, שנאמר שרך אל תיתן להם. שמעתם? זה מאוד מאוד חמור. ההזכרת שם שם, אה? לא יודע, לא יודע למה, לפעמים גם מבין המשפחתו, למה, מה המשפחה שלו אשמה, שהוא עשה דבר כזה. אולי זה באמת הרי ידוע שאף אחד לא נענש אם לא מגיע לו. כנראה שהיה מגיע להם, וזה כנראה היה קש ששבר את גב המגל, ולהעניש את הבן אדם שדיבר, שאמר שם השם למטלה, שהמשפחה שלו תיפגע. למה חיסלו את הילדים של עניה? עניה, למה חיסלו אותם? מה הם עשו? אז יכול להיות שבחזקת מחבלים. אבל גם בגלל צלו שהם אנשים תמימים, ילדים תמימים, מה הם עשו? לא עשו שונו, רצו לפגוע בעניה, פגעו בילדים שלו. אבל זה רק, זה לא, זה אסור, זה משל, אפילו לא משל. אבל אני חושב שכן, הילדים לא מגיע להם. כנראה שזה היה להם גם איזשהו משהו. טוב, אז החומרה הזאת, ככה הרמב"ם פוסק, זה לא רק בשבוע, אלא גם בכל הזכרת שם שם למטלה. אז למדנו שאדם שמזכיר שם שם למטלה עובר בעשה ולא תעשה, ולמדנו שהדבר הזה הוא חמור מאוד מאוד מאוד. טוב, מה הדין, עכשיו משהו פרקטי ומעשי, לפני שניגש לנו נושא שקשור לכל ברכות, מה הדין אדם שמזכיר שם השם בלעז? מה זה בלעז? מה השדירות של בלעז? הלו? מישהו פה? הרב עשה, מה השדירות של בלעז? ג'י. בלעז, מה הראשי תיבות שלהם? מה? המילה בלעז, מה זה המילה בלעז?
אני אומר, האם מותר להזכיר שם השם בלעז? בלשון? עבודה זרה? עם זר. בלשון עם זר. בלשון עם זר, זה היה בלעז. בלעז, זה בשפה אחרת. האם מותר להזכיר שם השם בלעז, בשפה אחרת? אז יש בזה מחלוקת. למעשה המשנה ברורה וכל הפוסקים פוסקים שכשאומרים שם השם לבטלה, זה גם בלעז, גם בשפה אחרת, גם באנגלית או בערבית, או באיזה השפות שאנחנו מכירים פה בארץ, יש עוד הרבה הרבה שפות. אתה אומר את שם השם סתם, זה גם כן מזכיר שם השם לבטלה. עכשיו נגיע למשהו חשוב. טוב, כן, טוב. אבל עכשיו... בעברית זה מתייחס להיות כרב, כן, נכון? לא, לא, כל שם... בעברית. לא, לא, כל שם... גם... מדברים על עברית. לא. גם אלוקים? כן. זה אסור להגיד את זה? בעיקרון סתם להגיד אסור. אבל בוא נגיע, עכשיו בוא נפרט איזה דוגמאות מעשיות, אפילו שזה לא קשור שם, אנחנו יוצאים רגע מהנושא, נכנסים לדוגמאות מעשיות בנושא הזה. אז ככה, אדם שלומד והגיע לסוגיה של ברכות, רואה את הערים, מברך ככה, רואה את הזיקים, מברך ככה, כתוב במה, ברוך אתה השם, וכן, הוא לא יזכיר שם השם, כי זה ברכה שלא חלה לשום דבר, בסדר? עוד הלכה, אתה זומר, שמקום שלא רוצים להזכיר שם השם. הדרשן אומר, השם יצילנו. אז יגיד את המילה השם, ולא יגיד את המילה אדושם. המילה אדושם, אומר התז, זה מילה לא מספיק יפה, להשתמש במילה השם. לא להזכיר המילה אדושם, סתם, זה משהו שככה כתוב בתז. עכשיו למשהו הכי מעשי. אדם רוצה להזכיר סתם. אדם לך, נורא, מה שלומך? תודה לאל, השתבח שמו לעד. איך אמרת תודה? לאל. צריך להגיד לכל או לא צריך להגיד לכל? יש כל מיני דעות. אתה אומר, השם יברך אותך, אתה רוצה להגיד באנגלית, God bless you. מותר להגיד את מה שאמרתי? אז מה שאני אומר עכשיו זה ודאי מותר, כי זה בצורה של לימוד, וכשלומדים בצורה של לימוד, אז כשאומרים חצאי פסוקים או משפטים בגמרא, מותר להגיד בשם השם, בסדר? יאללה אי אפשר. לא. למה, אתה סתם אומר שם השם. אבל עכשיו אני, אז אגיד לכם, כתוב בהלכה, משנה ברורה מביא את זה וכף החיים, שכשמזכירים שם השם בדרך שבח והודעה או בקשה, מותר להגיד שם השם. לדוגמה, תודה לאל. אז זה מותר. איך אתה מרגיש? תודה לאל, השתבח שמו לעד. אבל לא צריך לדקל. לא צריך לדקל. שנייה, בוא תן לי לסיים רק. בסדר? או אני אומר, אלוהים יברך אותך. מותר ואסור? מותר. בסדר? אבל אם אתה אומר, ראית איזה תאונה, אלוקים ישמור. פה אתה כבר לא יכול להגיד עם שם השם. למה? כי אתה למה אתה אומר? אתה אומר ברכת שבח והודעה, אתה מברך מישהו? אתה מודה למישהו? שום דבר, אתה סתם אומר, זה קרה איזה תאונה, אתה אומר, וואי, אלוקים. אני אמרתי אלוקים בכוונה, כי אסור להגיד עם אי. אז אלוקים אני יכול להגיד? כן, אלוקים כן. אלוקים זה לא שם. ואם תגיד... אז תכף נראה שכל מה שמותר להגיד את זה, גם... יש פה שתי הגבלות, שנייה, תן לי לסיים. אז קודם כל, כשאומרים דרך ברכת שבח בהודעה, מותר לומר. ולכן זו הסיבה, דרך אגב, בראש השנה אומרים, יהי רצון לפניך. השם אלוקינו אלוקי אבותינו, שנהיה לראש ולא לזנב. רבותיי, עוד מעט ראש השנה מגיע, זמן, ראש חודש תמוז מגיע תכף שבת לראשון. ראש חודש תמוז, ראשי תשובות, ראשי תיבות, מה? חודש תמוז, מה ראשי תיבות? הלו! זמני תשובה ממשמשים ובאים. זמני תשובה, רבותיי. זה לא טוב בגימטריות, אבל כבר אתה שאתם לא תחזו איתי ראש. זמני תשובה, משמשים ובאים. אצלנו כל השנה תשובה. כל השנה תשובה, הרב אליהו, הרב אליהו מלאך. טוב. אז בעיקרון, כשמזכירים שם השם, אז אם אומרים את זה דרך ברכת שבח והודעה, מותר. זה בעיקר הדין. אבל, שני סייגים. סייג אחד אומר כף החיים, שלא להרבות בזה יותר מדי, כי אין דרך כבוד לומר ככה כלפי מעלה. זאת אומרת, אם מישהו שאל אתכם אם זה מותר או אסור, מותר, אבל אל תתנהג ככה באופן קבוע. למה? זה כתוב שם, מכל מקום ראוי שלא להזכיר את הקדוש ברוך הוא אלא בדרך כינוי, וזה נכלל בעת השם אלוקיך תירא, למעט בהזכרת השם כשאין הכרח. ככה כף החיים אומר. לכן כדאי אולי להתרגל לא להגיד את השם השם באמת. אפילו שמותר. למה? כי אז מתרגלים יותר מדי, זה בעיה. דבר שני, סייג שני, הגרז. הגרז אומר שכל מה שזה מותר זה רק אם אתה באמת מתכוון למה שאתה אומר. אבל סתם אתה אומר, בלי לחשוב. מי עכשיו? אתה סתם אומר, אתה שגור על לשונך, תודה על הכל. זה סתם, אתה אפילו לא יודע מה אתה אומר לך. איך אתה אומר, ברוך השם. אני דיברתי עם איזה אתאיסט אחד, הגיע אליי לקנות מטבעות בזה שסבא שלי שהביא לי למכור אותה, לא משנה.
שאלתי אותו לשיחה, זה מאנשי מחאת קפלן. שמאלני, אשכנזי, חנון, כל המעלות יש לה. בקיצור, אז הוא אמר לי שהוא אתאיסט, הוא לא מאמין באלוקים, הוא אוכל ביום כיפור, הכל. ואז אני מדבר איתו, ואני אומר לו, מה שלומך? אמר לי, ברוך השם. אמרתי לו, רגע, מה זה ברוך השם? לבלתי. אתה אמרת לי שאתה לא מאמין באלוקים. מה זה ברוך השם? הוא אומר לי, לא, זה הרגל, זה כאילו, כמו שאני אומר לך, כאילו, הכל בסדר. זה לא, זה הרגל. אבל תדעו לכם, סתם אני אומר לכם, זה עכשיו בינינו, אין דבר כזה, אנחנו גונשים קצת, אבל אין דבר כזה אתאיסט, כמעט. נדיר למצוא את האתאיסטים. מי סיפר לי את זה? חבר שלי בבית כנסת. חבר שלי בבית כנסת, ידיד טוב בבית כנסת, סיפר לי, הוא קצת מתעסק עם אנשים הזה, הוא אמר לי שאיזה אחד, הוא פגש איזה חילוני באיזה אזכרה, הוא אמר לו, מי אמר מיצה, הנחתי תפילין רק פעם אחת. מתי? מלחמת לבנון הראשונה, אני הייתי חייל, נכנסנו ללבנון, הנחתי תפילין בכניסה ללבנון. אמר לו, וואו, תבח שמו. אבל אני אתאיסט, אני לא מאמין באלוקים. הוא אמר לו, יש לי שאלה, אז למה הנחת תפילין? אתה לא מאמין באלוקים, למה הנחת תפילין? הוא אומר, סתם, כי מישהו אמר לי להניח. אז הוא אומר לו, אם היה שם פסל בודה, הוא היה אומר לך להשתחוות, היית משתחווה? הוא אומר, לא. הוא אומר, למה? מה ההבדל בין זה לזה? אז יש, קוראים לזה היום, הרב דורון, אתה תקן אותי אם אני אומר את המילה נכון, קוראים לזה קרמה. שמעת את המילה הזאת? הם קוראים לזה כאילו איזה משהו רוחני כזה, או שיש איזה משהו רוחני בעולם, משהו כזה. פשוט לא רוצים להגיד את המילה הקדוש ברוך הוא, השם, או אלוקים, לא רוצים להשתמש בזה. אבל כמעט, כמעט, כמעט כולם מאמינים. והמלחמה הזאת הוכיח כמה חיילים שמים ציציות, כמה אנשים מגשים, כמה אנשים מאמינים, כמה אנשים אומרים שמה ישראל לפני שחצים לעזה, הנה. היה פעם מלחמת עופרת יצוקה, היה עופר וינטר אחד. הוא היה מפקד חטיבת גבעתי והוא צעק שמה ישראל, ומאז בצבא לא קידמו אותו, אני חושב שאפילו לא עיפו אותו בסוף. עכשיו פיתרו אותו. אבל מאז, הוא הראשון שהעיז לצעוק שמה ישראל עם כל החיילים שלה מראש, הוציא להם איגרת וזה, ומאז כל מי שייחס לעזה עושה עכשיו שמה ישראל בכדורים האלה. טוב. אז שמעתם רבותיי? אמרנו שלהזכיר שם שמיים זה איסור לא תעשה ועשה, כשמזכיר לבת הלאה, אמרנו שזה דבר מאוד חמור, אמרנו שזה גם בלעז, אמרנו שאם אומרת זה דרך שבח בהודעה, מעיקר הדין מותר, לכן אמור להיות מותר להגיד תודה לאל, אבל בשתי סייגים, כשאתה באמת מתכוון למה שאתה אומר, ושזה לא יהיה משהו, דבר קבוע, קבוע, קבוע. ולכן, נוהגים להחמיר בזה. אבל זה מנהג להחמיר בזה. נוהגים להחמיר בזה. העולם נוהג להחמיר בזה, לא להגיד ממש בשם המפורש. בסדר? ולכן, בעיקרון מותר להגיד, God bless you, השם יברך אותך. אבל, oh my gosh, אומרים להגיד, oh my gosh. אומרים, בסוף, משנים את המילה קצת בסוף, כי אי אפשר להגיד את זה השם השם, כי זה שם השם בלעז, כמו שם השם בכל דבר. אז עד כאן היה הקדמה לנושא שעכשיו אנחנו הולכים להתעסק בה, שזה העניין של הלכות ברכות. יש מושג שקוראים לו ברכה שאינה צריכה. ברכה שאינה צריכה וברכה לבטלה זה מילים, מושגים נרדפים וכמעט אותו דבר. אדם שברך ברכה, סתם, שהיא לא הייתה נצרכת. תכף אנחנו נבהר אותה יותר טוב, נבהר בדיוק את ההגדרה מה זה. מה הדין? האם זה איסור דאורייתא או איסור דרבנן? מה אתם אומרים? לברך ברכה שאינה צריכה זה איסור דאורייתא, איסור דרבנן? תענו כמו יהודים טובים? מחלוקת. מחלוקת, נכון? הרב דבר מחלוקת. מה המחלוקת? אז כתוב בגמרא, קודם כל זה גמרא מפורשת במסכת ברכות, כל המברך ברכה שאינה צריכה עובר משום לא תישא. אדם שברך ברכה שאינה צריכה, מה הוא בעצם אומר? ברוך אתה השם. הוא מזכיר שם השם. אז הוא עובר על איסור שלא תישא, שם השם לוקח על השם. אז כל אדם שברך ברכה שאינה צריכה עובר על לא תישא. אוקיי. האם זה איסור דאורייתא, איסור דרבנן? התוספות אומרים שזה איסור דרבנן. אז מה הגמרא אומרת שעובר על לא תישא? הכוונה, אם זה בלי ברכה. אבל אם הוא אומר בלי ברכה, סתם אומר שם השם. אדם מזכיר סתם שם השם, הוא נשבע או משהו כזה, זה אולי איסור דאורייתא. אבל אדם שאומר בתוך משפט של ברכה, ברוך אתה, אז הוא אומר את זה דרך ברכה, אז אפילו שזה סתם, אבל זה דרך רבנן. ככה דעת תוספות. אבל דעת הרמב״ם, שאדם שעושה ברכה לבטלה, אפילו שזה דרך ברכה, זה איסור מדאורייתא שלא תישא. אז האם אדם שאומר ברכה, שהיא לא צריכה, ברכה לבטלה, זה איסור דאורייתא, איסור דאורייתא, מחלוקת. לפי תוספות זה דרבנן, לפי הרמב"ם זה דאורייתא. בסדר, רב מרדכי? בוא נתקדם. טוב, יש מחלוקת ראשונים, לא ניכנס לזה, כי אני רואה שהרב מרדכי עכשיו מתעייף לנו. יש חסימה? הנה, הוא יסדר את זה. בסדר. תירץ בינתיים עוד מעט יומו. בשולחן ערוך נפסק, יש מחלוקת בראשונים, האם הברכה לבטלה זה על כל הברכות, רק ברכות התורה, אז לא ניכנס לזה עכשיו. בכל הברכות שאדם מזכיר ברכה לבטלה, שאינה צריכה, זה איסור גמור. מה נפסק בשולחן ערוך? איסור דאורייתא, איסור דרבנן?
נפסק בשולחן ערוך כמו הרמב״ם שזה איסור דאורייתא. אז נפסק בשולחן ערוך שאדם שומר ברכה שהיא לא צריכה, עובר בלא תישא, עובר באיסור דאורייתא. בסדר? עד כאן ברור? בסדר או לא? טוב, זה לא נתעסק בזה עכשיו, לא נתעסק בזה עכשיו. לגבי קטן, נפסק בשולחן ערוך שמותר, אפילו שאתה אומר זה, כי יש בזה עניין של חינוך מותר, לא נתעסק בזה, זה לא נושא של השיעור. טוב, עכשיו אני רוצה להסביר משהו מאוד מאוד חשוב, ונביא לזה הרבה דוגמאות מעשיות, כמה וכמה דוגמאות מעשיות. יש הבדל בין ברכה שאינה צריכה, עוד פעם, בין אדם שמברך ברכה שאינה צריכה, לאדם שגורם ברכה שאינה צריכה. מישהו פה יכול להסביר למה זה? יש אדם שמברך ברכה שאינה צריכה, ויש אדם שגורם לברכה שאינה צריכה. אני אסביר לכם. אדם שמברך ברכה שאינה צריכה זה אדם שבאמצע סעודה, באמצע סעודה מברכים על אורז מרדכי? לא מברכים על אורז. אורז. אתה אוכל סעודה, נתן את הידיים, בשר, אורז, מברכים על אורז? לא. מרדכי פתאום מחליט להיות צדיק, וברוך אתה השם, וכן מלך העולם בורא מיני מזונות, אוכל אורז. מה זה נאמר? ברכה לבטלה, ברכה שאינה צריכה, אותו דבר. בסדר? ברור? זה ברכה לבטלה, ברכה שאינה צריכה. מה זה אדם גורם ברכה שאינה צריכה? הוא נוגע באיזה מקום, גורם איזה שהוא צריך... יפה, אבל בוא נביא דוגמאות, שנייה, בוא נביא דוגמאות אחרות רגע. אדם, לפני הסעודה, אוכל איזה משהו שהוא אוכל בתוך הסעודה. אוכל אורז. ועוד דקה הולך לעשות המוצי וזה ייפטר למוצי. הוא עכשיו רוצה, יש אורז על השולחן, רוצה לקחת את זה, ביס אורז? לא יכול, עכשיו צריך לברך ברכה, אבל אם הוא יצחק איתו לידיים, אז הוא יצחק לברך. זה ברכה, זה אדם שגורם ברכה שאינה צריכה. עוד דוגמה לפני שאני אסביר את זה. תפל ועיקר. אדם שמברך על תפל, העיקר פותר את התפל. הוא החליט לברך על התפל קודם. שמעתם, יש לך דערובת של תפל ועיקר, עיקר ותפל? אז בעיקרון ההלכה זה שמברכים על העיקר וזה פותר את התפל. הוא החליט לברך קודם כל על התפל. ואחר כך לברך על העיקר. שתי הדברים האלה, זה לא ברכה שאינה צריכה, זה גורם ברכה שאינה צריכה. מה ההבדל? ברכה שאינה צריכה, זה אדם בירך על אורז באמצע הסעודה. לא חלה הברכה, לברכה אין מה להתאפס, היא לא נתפסת על כלום. אבל גורם ברכה שאינה צריכה, מה זה לגרום ברכה שאינה צריכה? אתה, עכשיו הברכה נתפסת במשהו. רק הברכה שלך מיותרת, כי יכלת לחסוך אותה. אבל זה לא שהברכה הזאת היא לא חלה על כלום, היא לא לבטלה. היא לא חלה על כלום, היא חלה על משהו. אבל יכלת לחסוך אותה. זה ההבדל בין ברכה שאינה צריכה, סלש ברכה לבטלה, לגורם ברכה שאינה צריכה. ברכה שאינה צריכה, זה לברכה אין על מה לחול. זה כמו לברך על אורז באמצע סעודה. זה כמו לברך על מים באמצע סעודה. אבל גורם ברכה שאינה צריכה, זה לברך על משהו שיש לו מה לחול. רק יכלת לחסוך את הברכה. עד כאן ברור? כן? אתה לא דייקת, אני חושב. עכשיו, ברכה למה אמרת? ברכה שאינה צריכה, אמרת על אורז. אורז זה גורם. לא, אורז בתוך הסעודה. נטלת ידיים, עשית המוצי, עכשיו אתה מברך על אורז מזונות. זה ברכה לבטלה. לא. זה ברכה שאינה צריכה. כן, למה? כי על הברכה אין על מה לחול. אורז נפטר במוצי, הוא נפטר. יופי. עכשיו, ההבחנה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, והדוגמאות שאתם אמרתם פה גם אמרתם שני דוגמאות, אמרתם שאדם נוגע בעצמו מקומות המחוסים, ואז הוא צריך ליטול ידיים, ואז הוא לא יצטרך עוד פעם לברך משהו טוב לפי העניין, כל פעם לפי העניין. אז בואו נראה. באיזה מצבים, אז רגע, אז לעשות ברכה שאינה צריכה, זה איסור גמור, מחלוקת עם דאורייתא, עוד רבה השולחן אנחנו פסק שזה דאורייתא, אבל לגרום ברכה שאינה צריכה, כתוב בשבט הלוי שזה לכולם מרק דרבנן. למה? כי יש את הברכה על מה לחול. גם אם כן, גם אם לא יצא, אין. אני חושב שאין, לא מונח עכשיו בכל הסעודה. כן, נכון, אבל גם על מים בתוך הסעודה זה יהיה ברכה שאינה צריכה. לפני, יש כאלה ברכה. כן, לפני, נכון, נגיד לזה. אבל אין בעיה? לא, זה שולחן ערוך מפורש לעשות לפני. כי הרי, תכף אני אסביר, בסדר? הרב מרדכי ברור? הרב עידן ברור? יש כאלה בשבת עושים את זה, עושים לעבוד בברכות. נגיע. מה שאמרתי ברור בינתיים, הרב אליה ברור, הרב דורון ברור בינתיים, בוא נתקדם. אז לעשות ברכה שאינה צריכה, ברכה לבטלה, אין מצב בעולם להתיר את זה. אולי פיקוח נפש. אבל לגרום ברכה שאינה צריכה, הסברנו קודם כל כך נפלא, מה זה? זה... תראה איזה צדיק אתה, הרב מרדכי. צדיקים מלאכתם נעשית על ידי אחרים. שני צדיקים יש פה, גם הרב עידן, שזה העבודה הקבורה שלו נעשה על ידי הרב עשר. וגם הרב מרדכי, שזה המתנה הקבורה שלו נעשה על ידי הרב עשר, על ידי הרב עידן. טוב. מה המצבים בהם מותר לגרום ברכה שאינה צריכה? אז קודם כל אמר הרב עידן התלמיד חכם פה, שמה הדין להשלים ל-100 ברכות? האם מותר לגרום ברכה שאינה צריכה להשלים ל-100 ברכות? הדוגמאות המעשיות הן שניים.
בשבת, יש מנהג של מרוקאים, אולי אנחנו נגיע לזה בעזרת השם בהמשך בפירוט, אבל שלפני הסעודה, אחרי הקידוש, לפני הסעודה, טעמים מכל הסלטים. עכשיו, לכאורה זה ברכה שאינה צריכה. לכאורה. כי אתה עוד רגע תיטול ידיים, ואתה... תתפטר. אבל זה לא ברכה שאינה צריכה, זה גורם ברכה שאינה צריכה. כי עכשיו לברכה שמה נכון? האם מותר לעשות את זה בשביל להשלים 100 ברכות? המגן אברהם אומר שאסור. השלה אומר שמותר. מה נפסק ההלכה? המשנה ברורה פוסק כמו המגן אברהם שאסור, לכן האשכנזים לא עושים את זה. והמשנה ברורה עצמו, בסימן ר' שמתת יש ביור הלכה שהוא כועס על המנהג הזה. אבל פוסקי ספרד מתירים. מתירים. ולכן הרבה נוהגים לעשות את הדבר הזה, לעשות לפני הסעודה, אחרי הקידוש. למה? כי אתה מרוויח ככה 100 ברכות, להשלים ל-100 ברכות בשבת שחסר את 100 ברכות. אבל מה כן צריך לעזור במאמר מוסגר? לא לאכול כזית. כי אם אתה אוכל כזית, אתה כבר מגיע לספק עם ברכה אחרונה, וזה בעיה. עוד דוגמה, פירות בתוך הסעודה, מברכים עליהם, מברכים עליהם? מברכים. מברכים ברכה ראשונה, אבל לא מברכים ברכה אחרונה. מה קורה? מביאים לך ברכות בתוך הסעודה, אתה אומר, לא, לא, אז אני אעשה ברכת המזון, ואז אני אברך ברכה ראשונה, אבל גם אני אצטרך לברך ברכה אחרונה. אז אם אתה ממתין לאחר ברכת המזון, אתה גורם ברכה אחרונה שאינה צריכה. מותר או אסור? נבוא לאותו מחלוקת. לפי פסקי אשכנז, אסור. הרב עובדיה כותב וחווה דעת שהדבר הזה מותר, רק הוא מוסיף עוד איזה סייג, שנכון לומר לבני ביתו, שיביאו לו את הפירות רק אחרי ברכת המזון ולא לפני. זאת אומרת, שלא יניחו את זה לשולחן לפני ברכת המזון. בסדר? ברור הדוגמה שהבאנו? זה ככה אני עושה. זה ככה אני עושה. זה ככה אני עושה. כן. זה ככה אני עושה. כי אתה משתייך לדעת מספרד. אני שמשתייך לדעת על ה... ולגבי יום חול? לגבי יום חול? לא, לגבי יום חול יש 100 ברכות, אין לי נענס בזה. גורם ברכה שאינה צריכה, זה אסור. תחזור על זה. תחזור על זה. כן. תחזור על זה. עוד פעם. אדם לפני הסעודה, אני חוזר לדוגמה האחרונה שוב. אדם לפני הסעודה בשבת, השולחן ערוך, יש מלא סלטים, והוא עשה קידוש. אז הוא עכשיו יכול לאכול. הוא עשה קידוש, שתה רביעית מהקידוש, קידוש במקום סעודה, אכל שתה כמו שצריך. בסדר? אני חושב לא עוד איזה משהו, יכול להיות שמי שלא שתה רביעית מהכוס של הקידוש, למה זה לא בעיה של קידוש במקום סעודה, שהוא עדיין לא עשה סעודה פה, זה בעיה, שאלה טובה. זה טוב, אני לא יודע תשובה לזה עכשיו, לא חשוב. אז האם הוא יכול לאכול מכל הסלטים האלה לפני המוצי? לכאורה... אבל אוכלים מזונות. לא? חס וחלילה. אתה יכול ללכת גם לסעודה שלישית הרב, זה קידוש. אז אוכלים סלטים, ואז הוא קם יעשה המוצי. כן. כל המסובים, כל אלה שעושים בקידוש, יש לך... חייב לאכול מזונות, מי שלא אוכל מזונות, אסור לאכול את שאר הקידוש. חד משמעי, מה? למדת את זה בהלכות קידוש? לא. ממש לא. אין הקידוש שמה לאכול. רק מזונות? רק מזונות, או רביעית יין. או המוצי. ואחרי שהוא אוכל מזונות, הוא יכול עכשיו את שאר? כן. הלאה, הוא לא אמר, הוא למד את זה בהלכות קידוש שכל מזונות, מסרתי על זה שיעור פעם. נכון? מרדכי, אתה זוכר? אנחנו דיברנו בדיוק על הדוגמה הזאת. פה אני פתאום עלה לי הקושייה שזה לא יהיה קידוש במקום סעודה פה, כי הוא, אם הוא לא אוכל רק את הירקות. טוב, לא יודע. אז האם מותר לו עכשיו לאכול כי הוא גורם ברכה שאינה צריכה? התשובה שבזה מחלוקת, ופוסקי ספרד נהגו להקל ופוסקי אשכנז נהגו להחמיר בזה. בסדר? לכן, אם אתה עושה קידוש ואתה רוצה בלית שבת לאכול קצת מהירקות, מותר לך, אבל להיזהר או לאכול יותר מכזית. למה לא לאכול יותר מכזית? כי אז אתה נכנס לספק אם יש לך ברכה אחרונה. דוגמה נוספת, הבאתי עם הפירות בתוך הסעודה. הפירות בתוך הסעודה מכירים את זה ברכה ראשונה ולא מכירים ברכה אחרונה. אתה יכול לשמור לאחרי הסעודה כדי שתרוויח גם ברכה אחרונה. זה פוסקי ספרד. פוסקי אשכנז, אתה גורם ברכה שאינה צריכה, זה בעיה. המחלוקת פה, האם מותר לגרום ברכה שאינה צריכה בשביל להרוויח 100 ברכות? הרב דורון, בסדר? תעצור את זה רגע. אם הגישו פירות על השולחן. מה אתה אומר? אם הגישו פירות על השולחן, הגישו. אז כמו אתה לא שלכתחילה, אני צריך בשבת. לא, לא, אתה יכול לשמור לך ככה. הרב עובדיה אמר שאפשר לשמור לך ככה. רק לכתחילה כדי... זה כמו שוב הזה לגבי שבת. אה? לגבי שבת, ברור. אוקיי, ביום חולים זה קורה? לא, אתה יכול בתוך הסעודה. צריך לאכול בתוך הסעודה. עדיף שאני אכול בתוך הסעודה. ברור. ברור. כי אתה יכול... אתה מרוויח ברכה, אתה חוסך ברכה האחרונה. כי אם תלחץ זה אחרי ברכת המזון, אתה גורם ברכה שאינה צריכה. זה מותר לפי הספרד. בשבת כן, ביום חולים? כן, לפי הספרד. בואו נתקדם לדוגמה נוספת. להינצל מספק, מותר לגרום, אנחנו לא ניכנס עכשיו לראיות, זה בעזרת השם כשתהיו עורכי כולל, אתם תבואו לכולל ואנחנו נסביר לכם בדיוק איך. אבל יש הלכה שהיא כתובה בספר של הרב משה לוי, ברכת השם ורמוזה במשנה ברורה בכמה מקומות, שמותר לגרום ברכה שאינה צריכה כדי
לצאת מספק ברכות. מותר לגרום ברכה שאינה צריכה אדם שמסופק בברכה. ולכן, הרי על אוגה בסוף הסעודה לא מברכים, נכון? על אוגה בסוף הסעודה לא מברכים על אוגה בסוף הסעודה. ברוב המצבים, אלה הם כן שלושת התנאים. מותר לברך על אוגה לפני הסעודה, אפילו שאם זה היה בתוך הסעודה הוא לא היה מברך, בגלל שהוא מוציא את האוגה שבתוך הסעודה, כי על אוגה בתוך הסעודה זה ספק. אותו דבר יש דין בשולחן ערוך. שיש מחלוקת ראשונים, האם, מותר, האם אדם ששותה מים בתוך הסעודה מברך או לא מברך? יש מחלוקת ראשונים. אומר השולחן ערוך, ירא שמיים, אני חושב שזה המילים בשולחן ערוך, ישתה קצת מים לפני הסעודה. למה? הרי זה ברכה שאינה צריכה, אתה עוד שנייה הולך לברך בסעודה, כי אני ככה מרוויח את הספק ההוא. זאת אומרת, לגרום ברכה שאינה צריכה. כשאתה ככה מרוויח ספק, זה יהיה מותר. רק מים, רק מים או גם מיץ? גם מיץ. לא, אבל ברכה ראשונה אתה מדבר. בלי ברכה אחרונה. מה זה? במידה אני עושה את זה, רק ברכה ראשונה. רק ברכה ראשונה. נכון? אתה גורם ברכה שאינה צריכה ברכה ראשונה, ואתה מרוויח מזה ספק ברכות. אז בשביל לצאת מספק ברכות, מותר לגרום ברכה שאינה צריכה. עוד פעם. בסעודה, יש ספק על שתייה של מים או זה בתוך המוצי? כן. יש מחלוקת בראשונים. בשולחן ערוך כתוב לא לברך. בגלל שיש ברכות ספק בראשונים, אז לא מברכים ספק. אבל מה עוד כתוב בשולחן ערוך? שתשתה קצת לפני שאתה נוטל ידיים מים, ירא שמיים יעשה ככה, וככה אתה פותר את המים שבתוך הסעודה. היי, תעשה ברכה שאינה צריכה, אתה גורם ברכה שאינה צריכה, נכון? אז יש את זה מלאכה, אבל עוד רגע תיטול ידיים, לא צריך לברך. אבל זה כדי לצאת מספק. ועוגה גם כן. עוגה, בתוך סוף הסעודה לא מברכים עליה, אלא אם כן יש את כל שלושת התנאים. מה זה בסוף? תוך כדי הסעודה? כן, בארוחה, מברכים, בעיקרון אמורים לברך על זה, אבל בגלל שספק... לא רק עוגה, כל המזונות, גוגיות, כן, לא מברכים על זה בעיקרון. לא מברכים, כי זה ספק בפרק. ואם יש את שלושת... סבא, זה שיעור פה פעם? לא נראה. ואם יש את שלושת התנאים... אז מברכים בסוף הסעודה. מברכים? זאת אומרת ופל, למשל. כן, אז מברכים בסוף הסעודה. מברכים מזונות? כן. בתוך כדי, זה אתה בתוך המוצי. כן. ואם לא ברכת לפני זה על מזונות? גם מברכים. אבל יש לך בעיה. אם יש את שלושת התנאים מברכים, אם אין את שלושת התנאים לא מברכים. שנייה, אני רוצה להבין. אני לא הסגמתי להסביר את עצמי. אם יש את שלושת התנאים מברכים, אם אין את שלושת התנאים לא מברכים. לא נכנס לזה עכשיו. זה הבנתי. עכשיו רגע, כשאין את שלושת התנאים, למה לא מברכים? מספק. אז אתה יכול לברך לפני הסעודה על עוגה, וככה תפתור את הספק. אחרי שאתה מברך מזונות, אתה מברך המוצי? כן. וככה אתה תרוויח את הספק. הבנת הרבה? הבנתם אותי? כולם הבינו? יאללה, בוא נתקדם. עכשיו, דוגמה נוספת, לחלק את סעודה שנייה לשניים. בשבת, שלוש סעודות, נכון? לפעמים יש שבתות ארוכות, פתאום שבת שבע ברכות, אני יודע מה, רוצים לעשות את סעודה שנייה, צריך ללכת? צריך לחלק את סעודה שנייה לשניים. אתם מכירים יש כאלה שעושים בשבתות החורף, יש כאלה שעושים את זה. נופל גם איזה פסח של... כן, את סעודה שנייה, את סעודת הבוקר, היא נמשכת אחרי חצות, הגיע כבר הזמן שאפשר לעשות סעודה שלישית, אז עושים המוצי, עושים ברכת המזון, עושים איזו הפסקה קטנה, נוטלים בידיים שוב, ועוד פעם עושים המוצי. כדי להרוויח ברכות. לא, כדי להרוויח עוד סעודה, סעודה שלישית. בסדר, להרוויח ברכות. סעודה שלישית. אתה עושה מחלוקת לגבי מנחה, לא? עכשיו, בסדר. השולחן ערוך אומר שאפשר לעשות את זה, אתה צודק. הרמ"א מעיר את מה שאתה אומר. דרך אגב, מה שאני עושה עכשיו זה לא הכי בסדר, כי המשנה ברורה אומר לא לדרוש את זה ברבים, אבל אני לא נכנס עכשיו לסוגיה הזאת. אבל יש בזה מחלוקת בראשונים אם הדבר הזה אפשרי או לא. חלק מהראשונים שאסור, כי זה גורם ברכה שאינה צריכה, חלק מהראשונים זה מותר. כי אתה גורם ברכה שאינה צריכה כדי להרוויח משהו, אתה רוצה להרוויח סעודה שלישית. המשנה ברורה בכל זאת, אתה מרוויח פה סעודה שלישית, אבל אתה לא מרוויח ספק ברכות. אז המשנה ברורה פה אומר שיעשו איזה טיול. יעשו המוצי, יעשו איזה סיבוב קטן בחוץ, בכניסה לבניין, וייצאו. אז עד כאן ראינו שלוש מצבים בהם מותר לגרום ספק ברכות. שנייה. זה היה שלוש מצבים, להשלים למאה ברכות, מחלוקת ראינו, פסקי אשכנז, פסקי ספרד, להינצל מספק ראינו, וסעודה שלישית. בואו נתקדם. רבותיי, עכשיו נגיע למושג של סבל. ספק ברכות להקל, בכל הלכות ברכות, בעזרת השם שאנחנו נלמד ונתעסק, אנחנו הרבה נתקל במושג של סבל. סבל זה ספק ברכות להקל. כשיש לך ספק אם לברך על משהו, או לא לברך על משהו, נגיד על כוס קפה שלך. מברכים על כוס קפה או לא מברכים על כוס קפה, שהכל כן, בריא לפשוט לא. אם אתה שותה כוס קפה בבת אחת, תוך כדי הכינת פרס, תוך כדי שתיית רביעית, יש מחלוקת בין המשנה ברורה לרב עובדיה. למה לפי הרב עובדיה לא יברכו? כי סוף סוף זה ספק ברכות, כי יש פסקים שאומרים לא לברך. הרבה פעמים אנחנו מגיעים למושג של ספק ברכות, ומספק לא מברכים. ובואו נסביר עכשיו היטב למה כשיש לך ספק ברכות אתה לא מברך. בסדר? נגעת למצב, הרב דורון. אתה עכשיו באמצע ארוחה, פתאום אתה לא זוכר אם אתה אוכל בירכת או לא בירכת. מה אתה עושה? אתה מברך או לא מברך? לא מברך. חס וחלילה לא מברך.
למה לא מברכים? ספק ברכות לאכל. תכף אנחנו נסביר. בברכת המזון כן מברכים. אני אסביר. נגיע לכל. אז המשנה ברורה אומר ככה. המשנה ברורה אומר ככה וכל הפוסקים עוד זה. בין לדעת הרמב״ם, בין השאר פוסקים. אם אדם מסתפק אם ברך איזושהי ברכה, הוא לא חוזר לברך, אלא אם כן, הברכה הזאת היא ברכה מדאורייתא. איזה ברכות יש לנו ברכה מדאורייתא? ברכה אחת שהיא ודאי דאורייתא, ברכת המזון. רוצה לדאוג? נכתיב את מולך. איזה ברכה יש לנו מדאורייתא? רק ברכה אחת? ברכת המזון זה ברכה דאורייתא. יש לנו שתי דברים שהם שנויים במחלוקת. ברכת מעין שלוש וברכות התורה. אבל ברכת המזון זה ודאי דאורייתא. זה דבר שמסתפק עם ברך ברכת המזון והוא היה שבע, הוא מברך ברכת המזון. יש מחלוקת על הברכה השלישית, לא מתעסק בזה. אבל אדם סתם ספק אם מברך איזושהי ברכה, לא מברך. לא מברך, מספק, לא מברכים. למה? ספק ברכות לאכל. למה? אז לפי הרמב״ם, לפי הרמב״ם, שאדם שמברך ברכה לבטלה, זה איסור מדאורייתא, אז מובן. אבל לפי תוספות, שברכה לבטלה זה רק דין דרבנן. אז למה ספק ברכות לאכל? אתם שומעים את השאלה? ספק ברכות, אדם שמסופק אם הוא בירך, לא מברך. אני אומר מילא לפי הרמב״ם, אני מבין, כי לפי הרמב״ם להגיד ברכה סתם לבטלה זה דאורייתא, זה איסור דאורייתא, זה ספק דאורייתא, צריך להחמיר, לא להגיע לספק. אבל לפי תוספות, זה ספק דרבנן, ספק דרבנן לכולה, למה לא לברך? ואני אגלה לכם סוד, השולחן ערוך פסק כמו הרמב״ם, אבל המשנה ברורה והרבה פוסקי אשכנז נוטה דעתם לפסוק כמו התוספות, שזה רק דרבנן. אז למה לא לברך? שאלה טובה, נכון? אני לא עזרתי הרבה את השאלה. הרב אסף, אתה איתנו? בגלל שזה מדי רבנן, אז זה לכולה. עוד פעם. לא, שיברך, שנייה, הם לא יודעים את השאלה, שנייה, נשמע אותך. ספק ברכות להקל, מה זה אומר ספק ברכות להקל? לא מברכים. ואני שואל עכשיו למה, למה אדם שמסופק אם הוא בירך, הוא לא מברך? מילא לפי הרמב״ם שאומר שברכה שאינה צריכה, ברכה לבטלה זה דאורייתא. ועכשיו אתה מסופק אם אתה צריך לברך או לא צריך לברך. אז על הצד שאתה לא צריך לברך ובירכת, עברת על איסור דאורייתא, זה ספק דאורייתא, צריך להחמיר או לברך. אבל לפי תוספות, שברכה לבטלה זה רק דין דרבנן, אז יש לך ספק אם בירכת או לא, תברך, כי ספק דרבנן לכולה. מקסימום תעבור לאיסור דרבנן, אבל זה ספק, ספק מותר. שומעים את השאלה? הרב אליהו, מה קרה? אתה הבנת את השאלה? כן. יופי. אז המשנה ברורה התקשה בזה, והוא אומר, בגלל שזה איסור דרבנן חמור מאוד, שהסמיכו אותו ללאו מדאורייתא, זה איסור דרבנן מאוד חמור. בסדר? אוקיי. אז מה למדנו פה? למדנו שאדם שהוא מסופק אם הוא בירך או לא בירך, לא יברך. אלא אם כן, זה דאורייתא. מה זה דאורייתא? ברכת המזון. ברכת המזון. כן, ברכת המזון, אני רק מוסיף שתי פרטים, רשמתי לעצמי כדי להוסיף את זה, שזה רק אם הוא שבע, והמשתבר אומר שגם את הברכה הרביעית אתה טוב אמיתי גם מברך, אבל הפוסקי הספרד אומרים שאת הברכה הרביעית בגלל שזה ברכה מדי רבנן, אז יערר אותה בליבו. בסדר? הלאה. עכשיו, לא רק זה, הפוסקים עוד יותר מחמירים בברכות, אפילו אם יש לך ספק ספיקה, לא רק ספק ברכות, אלא ספק ספיקה בברכות, גם לא יברך. מי יכול להביא דוגמה של ספק ספיקה ברכות לברך? אתם יודעים, אני לא אצבח אתכם, עזור. טוב. אז עכשיו בוא נגיע למשהו מעשי. אדם יושב על השולחן, והוא לא יודע אם הוא בירך או לא בירך. מה יעשה? לא יברך. מותר לו לאכול? אסור לו לאכול. אסור לו לברך. כי הוא לא יודע אם הוא בירך או לא בירך. ספק ברכות להקל, הוא לא יודע אם הוא יכול לברך. אבל הוא עכשיו רוצה להמשיך לאכול. מותר להמשיך לאכול? אסור להמשיך לאכול? אז מה הוא יעשה? לא יאכל? יצא החוצה ויחזור. לא, כמו אוקיי. אוקיי. או שיוצאים משהו אחר שלא התכוון לאכול אותו. אוקיי, אז מה אתם אומרים? כולכם פה אחד פה חתמתם שאפשר לאכול. ואתם צודקים. ככה משנה ברורה פוסק. רק משנה ברורה אומר שנכון שעשית את העצות שהצעתם. שיברך ממישהו אחר שיוציא אותו ידי חובה. שינוי מקום לא תמיד עוזר, לא ניכנס לזה עכשיו. זאת השם שיעורים בהמשך. שיבקש ממישהו אחר שיוציא אותו. נכון, נכון שעשה כך. אבל בעיקרון, אדם שמסופק אם הוא ברך או לא ברך, מותר להמשיך לאכול. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. עכשיו זה רק לחידודי, זה שאלה בלומדס. אבל איך מישהו יכול לצאת איזה חובה בלבו? איך מישהו יכול לצאת איזה חובה בלבו? לא, אם הוא יוצא איזה חובה גם, אם הוא גם רוצה עכשיו להוציא. אם הוא גם רוצה עכשיו לאכול. אתה רוצה עכשיו לברך המוצי. אתה כל שבת מוציא המוצי את אשתך. מזונות גם, אתה יכול לברך אותי. אתה ספק של ברכת מזון זה משהו אחר. לא, לא, אתה עכשיו רוצה לאכול עוגה, ואני רוצה לאכול עוגה. אני אין לי כוח לברך, אני אומר לך, רבידן, תעשה מזונות, תוציא אותי דרך חובה, אתה יכול? כן, יכול, ברור. ברור שכן. שולחן ערוך מפורש. הרב, איזשהו
לא מובן לי, שאתה רוצה להוציא אותי לבעיה. זה כאילו אני בירחתי, נכון? נכון. אז אם אני עכשיו, זה כאילו בירחתי לברכה. תשמע, זה רב עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר התנוצץ באמת מדרשך, הרוח הכל, אני כמעט בטוח, האמת היא שאני לא מעכשיו מכנתי את זה, זכור לי בקופסה בקעת מדינה, שרבי עקיבא איגר שואל את השאלה שלך. אם שומע כעונה, אז איך אדם סופק יכול לצאת ידיך במישהו אחר, הרי על הצד שהוא לא חייב, אז הוא עונה, כעונה. אז בכלל אתה אומר, כנראה ששומע כעונה זה לא כעונה ממש, אלא כעונה. טוב, זה כף, כף הדמיון, אני לא יודע. גם להוצאת אותי את החורות. לא, בסדר, לא יודע, אין לי תשובה, אני לא יודע, אמרתי לך לא. אל תלחץ אותי, אני לא יודע. לא, השאלה אם יש כאלה שואלים ורוצים להוציא הגומר, נכון? אולי עדיף לא לצאת, אני אומר לך, כאילו, על המשקל הזה. למה? לא אמרתי. כי אולי הוא לא הוציא אותי. כי אם הוא קשה, אותו דבר. נתת אותו משקל. הבנתי, טוב. אם אני לא בירחתי לבטל... טוב, עכשיו בואו נעשה משהו רק לחדד לכם את הראש קצת. מי שאגיד את תשובה על זה, הוא מקבל אליפות מרמורק. פעם היית מחלק כסף. כבר הייתה לי כסף, אה? תקשיבו, בואו, תשפשפו את הראש לכם. אז אמרנו, הנחה שאדם שיושב, הוא לא זכיר אם הוא ברך, מותר לו לאכול בלי לברך. רק עדיף שיעשה איזה יצא, נמצא שהוא יעשה יותר חובה. יש הלכה במשנה ברורה, שאדם שבירך על משהו שהוא ספק בורא פרי אדמה, ספק פרי העץ. בירך על זה בורא פרי העץ. עכשיו, העץ לא מוציא אדמה. אדמה מוציא העץ, העץ לא מוציא אדמה. עכשיו יש לך איזה פרי שמסופק עם העץ או אדמה, בירכת עליו העץ. מה אתה עושה? במשנה ברורה, תאכל ממש מעט, כדי שברכה תאכל, אבל אל תמשיך לאכול. למה לא? מה זה שונה מה שאמרנו עד עכשיו? מי שיגיד לי תשובה לשאלה, אתם מבינים את השאלה? אתה יושב על השולחן, יש לך משהו שאתה לא יודע אם בירכת עליו או לא? מותר לך לאכול. ספק ברכות? מה אתה רוצה? אני לא אוכל? אני אוכל. יש לך עכשיו בירכת על משהו, ואתה לא יודע אם הברכה שלך הייתה ברכה טובה, ספק, תאכל טיפה כדי שהברכה תתפס, אל תמשיך לאכול, מה ההבדל? פה יש לי ספק, אני אומר לכם את הלדה, תסבירו את הסברה. פה יש לך ספק אם בירכתי. פה יש לך ספק אם הברכה שלך הייתה טובה. ואז מה? יכול לגרום לברכה של עצמך. כן, אתה אוכל לך תראה קטנה וזהו, די. אתה גורם פה ברכה של עצמך, לא? זה מה שאמרנו קודם. אבל מה ההבדל בין אדם שיושב עכשיו על השולחן ואוכל? הרב דורון, מה קורה? אתה ראית את השאלה? זה כמו, כשאתה ממשיך לאכול, זה כמו מזיד כזה, לא? אבל מה ההבדל בין אדם שיושב על השולחן ומסופק אם הוא בירך? זה אמרת לי, אפשר לאכול. ואדם, במקרה קצת נדיר, זה פרי מאוד מסוים, אני לא יודע אם הוא מצוי היום. כן, נו, לא יותר גרוע, אם לא בירכת, אתה לא יודע אם בירכת, לא יותר גרוע. אמרו לך, אתה שומע את השאלה? יש מקרה שהוא די תדיר שאתה שומע אותו אצל חילונים, שזה למשל בננה. כן, אבל בננה ברכים אדמה, כי אדמה פותר את העץ. אדמה שברך העץ על בננה. כן. כן? כי בביסטה טעמת, ונוסח עוד ספק, כי זה... אני אגיד לכם את הלונדס, תקשיבו. אדם שהוא נמצא במקום במצב של ספק ברכות, הוא לא יודע אם בירך או לא בירך, אז חזל, יכולים לתת תחורה. אנחנו מחשיבים אותך, הרי כל המושג של ברכות, לברך על אוכל זה דין דה רבנן. לברך על אוכל זה דין דה רבנן. כדי שאדם לא יגנוב מהעולם. אדם, לברך על אוכל זה דין דה רבנן. אז חזל נתנו דין לברך על אוכל, והם אומרים לך, שאם אתה לא יודע אם בירכת, אתה כאילו מבורך, כאילו בירכת. אז אומרים לך, מרדכי יושב עכשיו, הוא לא יודע אם הוא בירך או לא בירך, אז אומרים חזל, אני אמרתי לך ברך, אני אומר לך זה כאילו בירכת. עליך. עליך, עליך אפשר. אבל בן אדם שהוא בירך, רק הוא לא יודע אם הברכה שלו הייתה ברכה טובה, אז מה עכשיו חזל? יכריעו את ההלכה הגלובלית בשביל הבן אדם הזה שלא יודע שהוא עושה את הטעות שלו. לא נכריע ההלכה בשבילך, הפרי הזה הוא מסופק בברכתו, בו פרי עץ ובו פרי אדמה. בגלל שאני בירכתי את הברכה המסופקת, אני לא יכריעו בשבילי את ההלכה, ההלכה נשארת מסופקת. אבל בגלל שאני מסופק, אני יכול להכריע את המציאות שלך כאילו אתה מבורך. הבנתם את ההבדל? זה ההבדל. אבל זה הלכה למעשה. עכשיו, רק דבר, נקודה לסיום בעניין הזה, אני רוצה... מה עושים בסוף? אז אדם שהוא מסופק, אם הוא בירך, אוכל בלי לברך. וכדאי שיבקש ממישהו שלא אכל, שיברך ויוציא אותו ידי חול. או שיוציא פרי אחר. צריך למצוא דברים שלא יהיה ספק ברכות. עכשיו, רק אני אומר, המושג הזה של ספק ברכות, פוסקי ספרד מאוד מאוד החמירו בזה, אפילו נגד השולחן ערוך כתבו להחמיר בספק ברכות. אפילו כשולחן ערוך שקיבלו ההוראה של שולחן ערוך, אבל החמירו בספק ברכות, רק נגד מנהג לו. אבל פוסקי אשכנז פחות החמירו בספק ברכות. למה? כי השולחן ערוך פוסק כמו הרמב״ם, שברכה שאינה צריכה, זה איסור מדאורייתא. אבל פוסקי אשכנז הלכו עם דעת תוספות שזה דרבנן. וזה שורש ההבדל בין פוסקי אשכנז לפוסקי ספרד. פוסקי ספרד בכל דבר עושים ספק ברכות. פוסקי אשכנז פחות. בסדר? אז בוא נעשה סיכום, רק ראשי פרקים מה דיברנו היום. דיברנו על אדם שמזכיר שם שמיים לבטלה, שזה איסור עשה ולא תעשה. דיברנו שזה איסור מאוד חמור.
דיברנו שגם בלעז יש איסור שם שמיים לבטלה, דיברנו על האדם שמוציא שם שמיים לבטלה. בצורך, שם שמיים בצורה של ברכה, בעיקר דין מותרק לא להרבות, בזה לא להרגיל בזה יותר מדי, רק בזה צורה של ברכה. למדנו שברכה שאינה צריכה לצמח פית רשום זה דאורייתא או דרבנן. ראינו שהשולחן הוא פוסק שזה דאורייתא, ראינו את ההבדל בין ברכה שאינה צריכה לגורם ברכה שאינה צריכה. ראינו שלוש מצבים בהם מותר לגורם ברכה שאינה צריכה, להשלים מהברכות לפי פוסקי ספרד, להינצל מספק ולחלק סעודה שלישית לשנייה לשניים. וראינו את המושג של ספק ברכות, ואדם שמסופק אם הוא בירך או לא בירך. תוך כדי לימוד דיברנו על זה גם במזבח, כלומר זה מוכר. טוב, כן, זה נקרא שהוא מתקן את המראה, אבל זה לא קשור עכשיו. עד כאן.